מרון, אין חוקים שם. אה? אין חוקים שם. איפה אין חוקים? אין, אבל בגובה כזה אין חוקים בכלל. אתה לא מקבל מכה, אחי, אני רואה, אתה לא מקבל... לא, פה אין מכה, זה ישר. גם שם אין לך מכה. בטח שיש מכה, אני לא עליתי פה עם הרודאו מהפעם. הרודאו יכול לצאת קצת. זה גבוה, אחי. אני ככה אבל פה, האוטו שלי עומד ככה. נכון, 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 נכון. יאללה, יאללה גל, תעלה! לא רוצה לעלות בכלל? לא רוצה לעלות? גל, תעשה, תגיד עליתי כבר! אני חושבתי שלא עלית! עליתי כבר, תגיד! תגיד עליתי כבר!